בקיצור, אני מדריך בגוש ויטקין. הגעתי לפעולה. שכחתי חולצה כחולה, קיוויתי שרותם לא יקלוט. הוא קלט אותי. קלטתי שהוא קלט אותי. הוא קלט שקלטתי שהוא קלט אותי. קלטתי שהוא קלט שקלטתי שהוא קלט אותי. חזרתי הביתה ברגל, ראיתי את עדי עוברת. הציע טרמפ, ויתר. לא, בתכלס, רעדי. חזרתי לגוש עם חולצה כחולה. פליטמן עבר. עידן פליטמן. כמה מתחת עושה? ראיתי את רותם. רותם סינג'ון. טוב, שומע, יציג שתביא לי עכשיו מלא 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 דברים. שחיות זבל, סקוטשים, סבון כלים, סבון ניקוי, סבון רצפות, סבון אקונומיקה. כל מה שאתה רוצה, תביא עכשיו דחוף, ו... הכי חשוב מכולם, תלך תביא לי דף מהמרכז הקונסור. אני שמעתי. בלה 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 גנבתי אופניים, יצאתי למתנס. נסיח פחתו דול בלוק, שוחה בת שווית פינטי. ביבי אדם סאביה, ביבי אפי סאביה. שבולה אחיון מתתחובה פול אשדי, ליפצי בופי. עצרתי לקפה. הגעתי. הדפסתי דף. זה הזכיר לי את פליטמן. עידן פליטמן. הלכתי לשנץ בחדר צוות. באתי לישון עם אליי. הוא בעט בי. עברתי לרובין. נרדמתי. אלדר נכנס לחדר צוות. מישהו חייב לנקות את השירותים עכשיו. יש לי גלד ואותי. ניסיתי להעיר את רובין. לא הצלחתי. לא הצלחתי. קראתי לכולם לחדר צוות להעיר את רובין. לא הצלחתי. ויתרתי. הלכתי לנקות את השירותים. ראיתי מהומה בשירותים. נכנסתי לראות מה קורה. ראיתי את אסה. מה אומר זיו, רוצה קצת? ויתרתי. הלכתי לפוליצר. ראיתי את אמר ומיקה. הם שאלו. נכון אנחנו דמות? עשיתי צחוק מזויף. הלכתי. חזרתי לגוש. פתחתי את החדר הירוק. ראיתי את שובה לעשה נאום. אני רואה את העולם שלנו ככדור כדורה. כולנו פה מרימים להנחתות ומורידים הנחתה אחר הנחתה, אחד לגבי השני. לא התעניינתי. חזרתי הביתה. נרדמתי. חלמתי על עידן פליטמן. עידן פליטמן. בקיצור, אני מדריך בגוש ויטקין.